פירושו להתאמץ. להתאמץ פירושו שאולי לא תצליחי. ושתסבלי למען המטרה, ושבסוף אולי תצליחי. זה בדיוק מה שקורה אצל הילד שלך. אתה מוכן לא להתלונן יותר על כלום? לא, מה פתאום, אני רוצה שיהיה לי. אתה מוכן להתאמץ? לא רוצה להתאמץ. זה בדיוק אותו דבר. יש שתי אופציות, אחד לקבל את המציאות, שתיים לשנות אותה. לקבל את המציאות זה כרוך ב-0% מאמץ. אל תתלונן, לא מת... אם תגיד אני לא מתלונן, לא מתלונן, מי אף אחד לא מתלונן עליך. אם את, היית קמה בבוקר, אומרת מבחינתי, כאילו מבחינתך, מה שקורה קורה, טוב לך. בשנייה שאת אומרת את זה, כל המחשבות שיש לך, אולי אני צריכה לעשות ככה, אולי ככה, אין לך אותם יותר, באותו שנייה. כאילו את מתלוננת על אלוהים. אומרת, אלוהים, למה ככה ולא אחרת? אז הוא אומר לך, רגע, למה את עושה ככה ולא אחרת? עכשיו, אם את אומרת, תקשיב, כאילו, את אומרת לעצמך, תקשיבי, מה שקורה, קורה, באותו שנייה, אין לך, יותר, אין לך שום שאלה יותר. מבחינתך, אכל, אכל, עבד, עבד, ימות, יחיה, לא משנה, לא ינניך יותר. סגור מסן, זהו, לא ינניך, חיים שלו, חיים שלך לא קשור. אבל את אומרת, לא, אני לא רוצה לקבל את המציאות איך שאני רוצה לשנות אותה. את רוצה לשנות אותה, אוקיי, אז תתאמצי. בואי, תעבדי עכשיו. מה זה אומר תתאמצי? תתאמצי פירושו לקחת סיכון. פירושו שאולי לא תצליחי במאמץ. פירושו שהמאמץ ידרוש ממך עלויות, רגשיות, כספיות, שכליות, נפשיות. ואולי זה גם ייקשל? זאת אומרת, לא, זה מאמץ גדול מדי, אני מעדיפה להישאר במצב הקיים. אני אומר לך, אוקיי, אז אל תתלונני. לא, אני רוצה לשנות. עכשיו, זה בדיוק הבן שלך. אם הוא היה קם בבוקר ואומר לך, אל תשאלי איזה חיים טובים יש לי, אני מאושר, מה זה יצמחה? אבל הוא לא קם ואומר איזה מאושר אני, הוא קם ואומר, למה אין לי, אני רוצה שיהיה לי, אבל לא, אתה אומר לו, טוב טוב, אז תתאמץ. הוא אומר, לא, אבל לא רוצה להתאמץ, מה, שהוא יגיד לי, לא רוצה להתאמץ. אז אתה אומר לו, טוב, אז אל תתלונן. מה לא להתלונן, אבל אני רוצה שיהיה לי משהו אחר, אז תתאמץ. אני מסביר, זה מאוד פשוט, זה או שאתה מקבל את המציאות איך שהיא, שזה נקרא אחדות, ואז אין לך שום שאלות, שום ספקות, שום תלונות מצפוניות, או שאתה מתחיל להתלונן על המציאות, עכשיו אתה צריך להתאמץ למען זה. זה האפשרות, אין אפשרות נוספת. עכשיו, הבן שלך פועל בדיוק כמוך. הוא גם לא מוכן לקבל את הדברים איך שהם, והוא גם לא מוכן להתאמץ לשנות אותם. הוא מוכן להתאמץ להתלונן. זה אומר, אני מוכן להתאמץ להתלונן. בדרך אגב, 99.100% כולם ככה, בסדר? כל בן אדם, תגיד לו, למה אתה מתלונן? תתאמץ. לא, אני צריך להתאמץ, אז למה אתה מתלונן? מאוד פשוט. אני עם עצמי, ברגע שיש לי משהו שאני רוצה, אני שואל את עצמי, אתה מוכן להתאמץ? אם כן, תתאמץ, הנה, יש לך. אתה לא מוכן להתאמץ, שתוק. לא, סוגר נושא, אין מה לפתח פה בעיה. אתה מוכן להתאמץ? אז תתאמץ. לא מוכן להתאמץ? אז מה אתה רוצה? מה אתה מצפה? חכה שיקרה מעצמו. יקרה, יקרה, לא יקרה, לא יקרה. אני מנסה להראות לך את השיקוף של מה שקורה אצל הבן שלך, כי הוא... עכשיו אני אגיד לך משהו. כל אימא כמוך, את לא הראשונה ולא האחרונה. עכשיו אני אסביר לך משהו. והיו מצבים יותר קשים שטופלו. עכשיו תקשיבי. אם הבן שלך היה, ודרך אגב, אם אני אפנה אליו, אני מניח שהוא יאשים עוד אותך. לא יאשים אותך. הוא יגיד איזה אמא יש לי, והיא לא מקבלת אותי איך שאני... אני דיברתי איתו. לא מקבלת אותי איך שאני, והיא מציקה לי, והיא לא יודעת מה טוב לי, והיא חושבת שהיא יודעת מה טוב לי, כל מיני בלבולי מוח. עכשיו אני גם אגיד לך, גם מה אני הייתי עונה לבן שלך. הייתי אומר לו, תקשיב. אמא שלך תקבל אותך איך שאתה, ביום שאתה תקבל את עצמך איך שאתה. אם אמא שלך, אם את, תראי...